שלום לכם הצופים בבית. היום אנחנו נלמד את הטכניקה הכי טובה לשליטה במחשבות. אם אומרים לכם נו כן אתה יודע לשלוט במחשבות, מה אתה? הנה על מה אני חושב, וכאילו אתה לא באמת יודע על מה ילד יכול לחשוב. למשל בכיתה שלך יש ילד שמת על כדורגל, מה אתה אומר? אתה חושב עכשיו על כדורגל, כאילו אתה אומר לילד על מה הוא חושב, אתה אומר לו על כדורגל, הוא אומר לך או כן או שאם הוא באמת חושב הוא גם יכול להגיד לך לא. אז איך אתה יודע אם הוא אומר לך לא, כן? אתה שואל אותו, כאילו אתה לא לומד רגיל עד שהוא שוכח את זה שזה, אחר כך אתה אומר על מה חשבת. אם אתה רואה שהוא לא אומר לך ישר, הוא אומר אני חשבתי על מה חשבתי וככה, אז זה אומר שאתה לא טעית, הוא באמת חשב על כדורגל. אם הוא ישר אומר לך שלא, אז זה אומר שאתה כן טעית. עכשיו תראו, הקסם הכי טוב זה למשל אם אתה צריך לדעת על מה בדרך כלל הבן אדם חושב, על מה בדרך כלל איזה בן אדם או איזה טיפוס הוא. אתה לא יכול סתם ללכת למישהו ברחוב ולהגיד לו על מה הוא חושב, אתה לא יודע. זה אותו דבר. אפילו מאלפי כלבים שאומרים שהם לא יודעים מה יש לכלב בראש ויכול לתקוף, אותו דבר הם עושים קסם והם יודעים כי הם מכירים את הכלב, הם יכולים לדעת. טוב, אז כאן יהיה איתכם רפאל ביטון, מקווה שאהבתם, מקווה שהבנתם משהו. אני אעשה עוד סרטון כזה בקרוב, מבטיח. תירשמו לאתר שלי ותשלחו לי ותביאו לי לייקים ותקבלו ואולי תזכו בטלפון איזה שאתם רוצים, עד 3,000 שקל, לא יותר. ביי.